שלום ילדים, ברוכים הבאים. מזמן לא נפגשנו, והנה נדבר היום עוד פעם על פרשת השבוע. אני הרב יעקב, בית חב"ד תלפיות מזרח, אני מביא את החומש. אז אנחנו עדיין בחומש ויקרא, עדיין בספר ויקרא, חומש ויקרא. והפרשה שלנו השבוע היא פרשה שנקראת פרשת אחרי מות. כך קוראים לפרשה, אחרי מות, כי בדיוק מתחילה עם מה שקרה אחרי שנפטרו, שמתו הבנים של אהרון הכהן. לא נדבר על זה עכשיו, אבל כבר דיברנו על זה שהם נפטרו ומתו, דיברנו על זה. מה עוד יש בפרשה שלנו? מדובר גם על יום כיפור. כתוב בפרשה שלנו למשל מה הכהן הגדול של בית המקדש, מה הוא היה עושה ביום כיפור. זה כתוב בפרשה שלנו, שהוא ידע מה הוא צריך לעשות. כתוב בפרשה שלנו שביום כיפור זה כמו שבת, לא עובדים ולא נוסעים באוטו, דברים כאלה. טוב, לא כתוב בתורה שלא נוסעים באוטו, נכון, אבל כתוב שזה כמו שבת, אז אנחנו יודעים שגם לא נוסעים באוטו וכל הדברים האלה, נכון? אני קראתי על יום כיפור בפרשה, בחומש, ונזכרתי בסיפור, סיפור שקשור ליום כיפור. הסיפור הזה הוא מהספר הזה, כן, מהספר הזה, והסיפור הוא על ילד שקוראים לו יוסף. יוסף זה השם שלו, המשפחה שלו היא בן אליעזר, זה המשפחה, אז קראו לו יוסף, בן אליעזר, זה השם שלו. יוסף הזה היה גר בארצות הברית שבאמריקה, עם אמא שלו ועם אבא שלו, וגם סבא שלו היה גר שם. סבא שלו שמר את כל התורה ואת המצוות. אבא ואמא שלו לא כל כך, היו דברים שהם יותר שמרו ודברים שהם לא הבינו כל כך שצריך לשמור אותם. אבל יוסף, הם שלחו את יוסף כשהוא היה ילד כל שבת עם סבא לבית הכנסת, ואחרי הצהריים 3 פעמים בשבוע היה הולך לסבא ללמוד את התורה ואת המצוות. והגיע הבר מצווה של יוסף, עוד לא הבר מצווה, קצת לפני הבר מצווה, הסבא לקח אותו ואמר לו, בוא נלך לרבי מלובביץ' לבקש בשבילך ברכה לכבוד הבר מצווה. הם הלכו וגם זכו להיכנס. לפעמים היה תור מאוד ארוך ולא כל אחד היה מצליח להיכנס. לפעמים היו אומרים לאיזשהו תבוא רק עוד חודש, עוד חודשיים, רק אז יהיה תור להיכנס לרבי. אבל הם הצליחו, נכנסו, וכשהם נכנסו אז הסבא קודם דיבר עם הרבי. הם דיברו בשפה שקוראים לה יידיש, כי זה השפה שהסבא ידע כל כך לדבר עם הרבי. ואחר כך הרבי דיבר עם הילד יוסף באנגלית. ואז הרבי שאל את יוסף, איזה משחק של ספורט אתה הכי אוהב? יש כל מיני משחקים של ספורט, נכון? כדורגל, כדורסל, תופסת, יש כל מיני משחקים. איזה משחק של ספורט אתה הכי אוהב? אז הילד יוסף אמר, אני הכי אוהב את המשחק שקוראים לו בייסבול. זה משחק שאצלנו לא כל כך מכירים אותו, אולי כן, אבל לא כולם. ובארצות הברית כל האנשים מכירים את המשחק הזה, והרבה אנשים אוהבים את המשחק הזה. כמו שאצלנו הולכים למשחקים של כדורסל למשל לראות, אז שם הולכים למשחקים של בייסבול כדי לראות. אז יוסף, הוא היה כמעט בגיל 13, והוא אמר, אני הכי אוהב בייסבול, זה מה שאני הכי אוהב. אז הרבי שאל אותו, ואיך אתה אוהב את המשחק הזה? כשיש קבוצה אחת או 2 קבוצות? ואז הילד חשב ואמר, מה הרבי לא יודע? איך אפשר לשחק רק קבוצה אחת? מה, בכדורגל אפשר רק קבוצה אחת? מה פתאום, צריך לשחק אחד נגד השני. מה, בכדורסל אפשר רק קבוצה אחת? לא יכול להיות. אז אותו דבר, במשחק הזה בייסבול של ארצות הברית, אז אי אפשר לשחק רק קבוצה אחת. אז הילד הזה, יוסף, חשב בראש, איך אני אסביר לרבי? הרבי הוא זקן, ואיך הוא יסבין כאלה דברים? אבל אני אנסה, הוא אמר לרבי, רבי,
אי אפשר לשחק בייסבול כשיש רק קבוצה אחת, אי אפשר. אז הרבי הסתכל עליו ברצינות, ושאל אותו, למה? למה אי אפשר לשחק רק עם קבוצה אחת? אז הילד חשב, איך אני אסביר לרבי? אני לא יודע. ואז הוא אמר, רבי, כל המשחק זה בשביל לנצח. אם יש רק קבוצה אחת, את מי הם ינצחו? זה כמו בכדורגל, אם יש רק קבוצה אחת, כל הזמן יעשו עוד גול ועוד גול ועוד גול וזהו. אבל זה לא משחק. כל החוכמה זה שקבוצה אחת מנצחת את הקבוצה השנייה, חייבים שיהיו שתי קבוצות. והרבי הסתכל על יוסף, הקשיב למה שהוא אומר, ואז הוא שאל, רגע, ומי מנצח במשחק? זה ילד חשב, פתאום הוא אמר, מי שמשחק יותר טוב, הוא מנצח. וזה באמת נכון, מי שמשחק יותר טוב, הוא מנצח. ואז הרבי שאל אותו, אתה גם משחק בייסבול עם החברים שלך? אז יוסף אמר, בטח, הוא כמעט רצה להמשיך להגיד לרבי שהוא משחק כל כך טוב, הוא כל כך אוהב לשחק, אבל רק זה מה שהוא אמר, בטח, הוא אמר. ואז הרבי שאל אותו, ואתה הולך לפעמים למשחקים של הגדולים במגרש, לראות באצטדיון משחקים של מבוגרים, אתה הולך לפעמים? אז הוא עוד פעם אמר, בטח, הוא אמר, יוסף. אז הרבי אמר לו, בשביל מה אתה צריך ללכת למשחקים של הגדולים? אתם משחקים כבר בבית ספר, נכון? בשביל מה אתה צריך ללכת לראות את המשחקים של הגדולים? אז הילד, יוסף, אמר, רבי, אנחנו בבית ספר רק משחקים משחקים של ילדים, זה לא אמיתי. המשחק של הגדולים במגרש זה המשחק האמיתי. בגלל זה אני הולך לשם, זה באמת מה שאנחנו משחקים, אנחנו ילדים, אנחנו עוד קטנים, זה בכאילו. מה שהם משחקים זה המשחק האמיתי, בגלל זה אני הולך לראות. אז הרבי הסתכל עליו, חייך חיוך גדול, אמר לו יוסף, תדע לך, בתוך הלב שלך יש לך גם כן מגרש, ויש שם שניים שמשחקים בתוך הלב שלך, שני שחקנים, אחד קוראים לו היצר הטוב, והשני קוראים לו היצר הרע. ועד היום זה היה משחק של ילדים, כמו שילדים משחקים וזה לא ממש באמת, עד היום זה היה משחק כמו של ילדים. אבל מהבר מצווה זה משחק אמיתי, כמו משחק של מבוגרים, כמו משחקים שאתה הולך לראות, זה משחק אמיתי. מהיום באמת עכשיו הם מנסים כל אחד לנצח אחד את השני. היצר הטוב מנסה, אבל גם היצר הרע הוא נלחם ואומר לא, לא, תקשיב לי, תקשיב למה שאני אומר לך. וכל הזמן הם נלחמים בתוך הלב שלך. אבל בגלל שזה משחק אמיתי, וזה קשה לנצח את היצר הרע, בגלל זה אתה מקבל בבר מצווה מתנה מהשם. אתה יודע איזה מתנה? השם נותן כוח מיוחד ליצר הטוב שינצח. אבל זה כמו שאמרת לי, זה כמו בבייסבול. מי שמשחק יותר טוב הוא המנצח. אם אתה תרצה, הרבי אמר לו, תוכל תמיד לנצח. מי שמשחק יותר טוב הוא מנצח. ואז הרבי אמר, אני מברך אותך שלסבא שלך ולהורים שלך יהיה ממך נחת. אתה תעשה להם תמיד שמח. וסבא אמר, אמן! והסתכל על יוסף, שגם יוסף יגיד אמן. ונגמר. והם יצאו החוצה מהחדר של הרבי. ואז אומר יוסף, אני לא זכרתי את מה שהרבי אמר לי. שכחתי. לא כל כך חשבתי על זה. סבא כן זכר את זה. כשעשינו את החגיגה של הבר מצווה, סבא סיפר לכולם מה שהרבי אמר לי על הבייסבול ועל הלב ועל היצר הטוב והיצר רע והמשחק של ילדים ומשחק של מבוגרים, ומי שמשחק הכי טוב הוא מנצח, את הכל סבא סיפר. אבל אחרי זה אני כבר שכחתי, עברה שנה ועוד שנה ועוד שנה, כבר הגעתי לגיל 16, לא זכרתי מה הרבי אמר לי. אבל כנראה שאפילו שלא זכרתי, זה בכל זאת נשאר בראש שלי. זה נשאר בתוך המוח שלי בכל זאת. הייתי בגיל 16. ובגיל 16 הייתי בבית ספר תיכון. והכיתה שלי, הכיתה שאני הייתי,
אנחנו היינו הכיתה המצטיינת. מצטיינת זה אומר הכי טובה. אנחנו היינו, וקיבלנו פרס. אתם יודעים איזה פרס הם קיבלו? הכיתה של יוסף. הם קיבלו פרס לנסוע למחנה של נוער. זה מקום רחוק, בהרים, להיות שם ביום שישי וביום שבת וביום ראשון, ורק לחזור ביום ראשון בערב ולעשות וליהנות שם, ושיהיה להם אוכל טעים וכל מיני דברים. וכולם רצו את הפרס הזה, כולם רצו וכולם קינאו בכיתה שלהם, כי זה היה הפרס הכי טוב, ורק הכיתה של יוסף זכתה. והוא הגיע הביתה שמח ואומר, אמא, הכיתה שלי זכתה בפרס, אנחנו נוסעים למחנה בהרים. אמא שאלה אותו, מתי אתם נוסעים? אז הוא אומר, אנחנו נוסעים ביום חמישי, ונהיה שם חמישי, הוא אמר, אנחנו נוסעים ביום שישי, ונהיה שם בשישי, ובשבת, וביום ראשון. ואז היא אמרה לו, באיזה יום שישי אתם נוסעים? מתי? והוא אמר לה, מתי? והיא הסתכלה בלוח השנה, והיא אמרה לו, יוסף, זה בדיוק יום כיפור. יום שבת הזה שאתה רוצה להיות שם, זה בדיוק יום כיפור. היא אמרה לו, יוסף, אנחנו באמת לא שומרים את כל המצוות, זה נכון. אבל על יום כיפור אנחנו תמיד שומרים. אנחנו לא נוסעים ביום כיפור, לא אוכלים, לא שותים, אנחנו שומרים על יום כיפור, הולכים לבית הכנסת להתפלל. אתה לא יכול לנסוע, יוסף, זה לא טוב, אי אפשר לנסוע לשם ביום כיפור. מה, אתה תיסע שם באוטו, שיקחו אתכם לטיולים, ותאכל עם החברים שלך אוכל, ביום כיפור, היום הכי קדוש בשנה? לא, יוסף, זה לא נראה לי בכלל, אמא אמרה. ואז יוסף אמר, אמא, תביני אותי בבקשה, זה פרס שכל השנה אנחנו חיכינו לו, כל השנה התאמצנו לקבל את זה, כולם מקנים בנו כי כולם רוצים את הפרס הזה. אמא, אני לא יכול לוותר, אני רוצה לנסוע, לא משנה שזה יום כיפור, לא נורא אמא, אני רוצה בבקשה לנסוע, ואל תדאגי, עד היום שמרתי את יום כיפור, פעם אחת אני לא אשמור על יום כיפור, אבל אחרי זה אני אמשיך כל הזמן לשמור על יום כיפור. אמא, בבקשה. ואמא לא רצתה, ואבא לא רצה, ויוסף כן רצה, וכל הזמן הם התווכחו, ויוסף ביקש, אמר, כן, אני רוצה, והם אמרו לו, אי אפשר, זה יום כיפור, יוסף, אי אפשר. וככה הם התווכחו עוד יום ועוד יום, כל הזמן. בסוף, אבא ואמא של יוסף אמרו לו, תקשיב יוסף, תעשה מה שאתה חושב, אתה כבר ילד גדול, תעשה מה שאתה חושב. אנחנו לא נכריח אותך להישאר בבית, יהיה לנו מאוד מאוד עצוב אם אתה תיסע, מאוד עצוב, כי זה יום קדוש וחשוב, אבל אתה תעשה מה שאתה חושב, מה שאתה מחליט. ומה אתם חושבים שיוסף החליט? מה אתם חושבים? הוא החליט לנסוע, אפילו שזה יום כיפור. והגיע כבר יום חמישי, מחר בבוקר כבר צריכים לנסוע, והוא ישן ביום חמישי בלילה, הוא היה אצל חבר שלו בבית, והם הסתכלו על משחק בייסבול של המבוגרים, הסתכלו על המשחק, והייתה שם הפתעה, הייתה קבוצה אחת שלא חשבו שהיא תנצח, ובכל זאת היא ניצחה. ואז האיש שמראה לכולם את המשחק, והוא מסביר לכולם מה קורה, הוא אמר, ראיתם את המשחק? אין מה לעשות, זה באמת ככה, מי שמשחק יותר טוב, הוא מנצח. פתאום יוסף שמע את המילים האלה, הוא זכר, פתאום ברגע אחד, הוא זכר את הרבי, הוא זכר שהיה אצל הרבי לפני הבר מצווה, הוא זכר מה שהרבי אמר לו על היצר הטוב ועל היצר הרע, ושהם משחקים ונלחמים וזה קשה המשחק הזה. הוא זכר שהשם נותן לו כוח מיוחד לנצח במשחק הזה, והוא החליט לא לנסוע. יום חמישי בבוקר הכיתה שלו נסעה, יוסף לא נסע. הוא זכר את המילים האלה, מי שמשחק יותר טוב הוא מנצח. ברוך השם, הוא שמר את יום כיפור הזה. יש עוד המשך לסיפור, אבל אני לא אספר, פשוט נזכרתי בזה בגלל הסיפור של יום כיפור. אבל גם אתם תזכרו, לכל אחד יש בלב יצר טוב ויצר רע, תזכרו. והם כל הזמן משחקים ורוצים כל אחד לנצח. אבל תזכרו תמיד את המילים האלה, מה שהרבי אמר לו, מי שמשחק יותר טוב הוא מנצח, והשם
עוזר ליצר הטוב אם אנחנו רק רוצים. אם אנחנו רק רוצים. אז בינתיים אני אומר לכולם, שבת שלום ולהתראות.